ערב שבס קוידש פרשה סבוס חנון. נסעתי במונית ברחובותיה של העיר רומא. הייתי הנהג של הפונו ויז'רוב רבי יוסף שלמה כהנמן. כך סיפר דוקטור רוטשילד זיכרונו לברכה, מנהל בית החולים של מעייני הישוע. ציבור קדוש ויקר, סיפור נפלא, אימות קדומים. הרב ברכב מכונס לתוך עצמו, מרוגש מאוד, וכל הזמן לוחש, אני הולך לגמור איתו חשבון אחת ולתמיד. אני הולך לסגור חשבון. מי שיקר את הרב לא היה וטרן ומעביר על מידותיו גדול ממנו. אולי סיפור קטנטן, בעצם ענק. יהודי יקר, חסיד בובוב, נפטר לאחרונה. גר לו רחוק ממני, רב שיה אלר, אדריכל של פונוביץ'. מספר רב שיה, לפני 65 שנים, כשהישיבה נבנתה, הפרויקט בבנייה, ים של כסף ועין, הכל תקוע. היה גביר בסדר גודל, שנה וחצי, ניסו להפגיש את הרב עם הגביר, וכל פעם נתקע טכנית. אחרי המון מאמץ עם הכנות, הפגישה יצאה לפועל, והחוטים משכו לכיוון שהגביר לוקח את כל הפרויקט של פונוביץ' עליו. סכום אגדי. יסיים את הבנייה, הכל מכספו, בלי מייצ'ינג, תוך כדי שיחה. הרב מתרגש, שאל את הגביר, אביך הכיר ישיבה, למד בישיבה, אתה זוכה עכשיו להקים מקום תורה? יש לך שורשים בעולם הישיבות? לא למדתי בשום ישיבה. טוב, אולי אבא? המיליונר מגמגם, כן, אני חושב שהוא למד בסלו. אולי סלובה? לא זוכר מדויק. שואל הרב, אולי סלבודקה? סלבודקה יכול להיות? כן, כן, ישיבת סלבודקה. רב אייזיק שר גם אז היה באמצע הבנייה של הישיבה, וגם הוא תקוע באמצע, אין כסף. פונה הפונוביץ' ג'רוב לרב שיה, האדריכל הגדול, תעשה לי טובה עכשיו, קח אותו לרב אייזיק. ואכן הגביר לקח את סלבות כעליו ופרויקט פונוביץ' נשאר תקוע. בערב נסע רב שיה אל הרב, רבינו, מה עשית? שנה וחצי הכנות לפגישה. אמר לו הרב, לא יכולתי ללכת נגד הלב שלי, והלב שלי אמר שכדאי שיתרום לסלבות קל חשבוני. וטרן מן כדוגמתו. ועכשיו נחזור לרומא עם הוטרן הגדול. עומד הרב, מדבר לעצמו, אני הולך לסגור חשבון. מסבר דוקטור רוטשיל, הבנתי שנקלעתי לסיפור רציני, ומי אני שינסה להכתיב לרב. הייתי במתח נורא. המונית עוברת על יד שער טיטוס. הרב ביקש לעצור. נעצרנו. ירד. מסתכל על סיפור המנורה שחרוטה על השער. מתחתי הכיתוב, יהודה לא תהיה.
הרב מיישר את הכובע, מסתדר, ולאט לאט הוא מתקרב לשער. פתח בזעקה. טיטוס, טיטוס. לפני 2000 שנה, רצית למחוק, לאבד, מבלי להשאיר זכר לעם ישראל. טיטוס, מי מכיר אותך היום? ילדי רומא לא יודעים להגות את שמך? נשאר משהו מהמורשת שלך? ואילו אני יוסף שלמה, באתי מארץ ישראל, מאותה ארץ שכל כך רצית להחריב, וברגעים אלו יושבים למעלה מ-500 בחורי חמד על התורה והעבודה, על התורה שכל כך שאפת, התאמצת להשכיח מאיתנו, וזה רק בישיבה שלי. טיטוס, טיטוס, יש עוד מאות ואלפי מוסדות בכל העולם כולו, בכל רחבי תבל. הרב בשרת רגשות, עוד לא סגרת איתך חשבון. נשם עמוקות והמשיך. את קודש הקודשים ביזית, חירפת בצורה נורא. אני מציע לך כעת לבוא לכותל המערבי, שריד המקדש. יומם ולילה עומדים המוני אדם ומלקים את החורבן. אנחנו לומדים את ומשננים את תבנית ההיכל, וזה האות והמופת המובהק ביותר שבית המקדש תחזור להיבנות. הרב נשנק מדרגשות, בקושי הצליח לסיים. טיטוס, טיטוס, אתה נשכחת לנצח, ויהודה פרוח תפרוח, והיו כן תהיה. באיזה השם יזבורך, שמו נזכה במהירו לבניין בית המקדוש, במהירו ביומנו, אמן. הגוטנר אפשר בשבת, שלום ומבורך.